סקר שנעשה מזמן, והידיעות האחרונות אפילו מהיום לצערנו, שיותר ויותר סיפורים על חרדים, אל על, אמנם זה התברר עכשיו שזה שקר, ניפחו את זה, אבל זה מגמה להראות כמה מכוערים החרדים, ולהראות לצערנו את כל זה, בדומה למה שאומר רב שמעון בר יוחאי, אתם רואים למטה, בידוע שעשיו שונא ליעקב, כן, זה אותה שנאה ש... חז"ל אומרים שהשנאה ליעקב של העולם זה בגלל סיני, מקור סיני, זה שנאה לתורה, שנאה לקדושה, זה כוח המלך, מה נעשה לאדם, יש שרה, יש שטן, והוא עושה את זה. מה שישראל, מה שהגויים עושים ליהודים, כן, השנאה הזאת, מכרים את שמה, והשמאל כמובן רואים יותר ויותר, מראים לעולם על כמה הם גרועים, מכוערים, טוב, זה מה שקורה, וזה מה שה... סקר אז נעשה, המגזר החרדי השנוא ביותר בישראל, סקר ידיעות מעלה נתונים מדאיגים, החרדים מהמגזר הכי שנוא בישראל עם 62% עולים ברק 16, כנראה שאפילו שנואים יותר מהפלסטינאים, את הפלסטינאים אוהבים, ומה שבאמת משמח שזה אחד מהסימנים שקוראים למשיח, חוכמת הסופרים תצרח, כלומר זה זלזול במה שסופרים, עם מתאות, עם בתורה, אותיות, ואחד הסימנים לצערני זלזול בחוכמת הסופרים, ויראי חטא עם מס, הוא פשוט מועסים, לא יכולים לסבול, יראי חטא, אם אדם יראי חטא, לא רוצה לשבת על הספסל עם הזר, לא, כבר מדי מועסים בזה, האמת הולך ביחד, האמת אין נהדרת, אין דרך ארץ, נערים בני זקנים ילבינו, כן, זה בדיוק, זה מה שקורה, כן, אלה נערים, אלה נוערים ריקים ממצוות, מבזים את הזקנים, הזקנים צריכים לעמוד, לפני קטנים, כן, בן מנבל אב, רואים את החינוך, מה שקורה היום, איזה דרך ארץ, איך מתנהגים לאבות, אב קם באמא, חמתה בעבר, אפילו מסוגלים לי, לא עלינו, אז הדברים קשים ביותר אותם. אנשי ביתו, גם במשפחה עצמה, רואים בוגדים, רואים ממש אויבים. פני הדור כפני חלב, כמו שאומר ישראל מסלנטר, כמו שהכלב הולך בראש וחושב הרגשה שהוא הראש, הוא המנהיג, הוא השר, ראש הממשלה, אז את הכיוון לוקח מפני הדור, רואים מה אנשים רוצים, הם רוצים זוגות, מאותו מין, עושים אותו מין, עושים את זה, עושים כל מה שה... כמו שהכלב מסתכל על המון מה שהוא רוצה. ככה היום קובעים המסרים, רואים את הגבאי היום, גבאי, איך הוא משנה את דעתו, ממש רואה שזה ככה, מענה אחרת. פשוט, ההנהגה לא עלינו היא לא הנהגה שבאמת מבוסס היגיון באמת, אלא רגשות, אינטרסטים, כמו שאומרים. הבן לא מתבייש מאביו, נו, ואומר הנסיב, זה הסימן האחרון. עם ישראל מסב כזה נורא, גם גשמית וגם רוחנית, על מי יש לנשון לבני שמיים. כן, התופעה הזאת, כמו שאמרנו, זו תופעה ששנאה לתורה, לקדושה, וזה סיני, נקרא סיני, מראשון בר יוחאי, שזה עובדה, ורואים את זה בפירוש, את האנטישמיות הכל. נו, יש כבר משהו אנטישמיות בישראל. השורש אותו דבר, השורש התורה. כן נראה מה מצאנו שחיפשנו בספר דברים שזה כנגד האלף שלנו, המילניה שלנו, כך אומר גם בווינה, לכן הרבה רמזים למה שקורה זה בספר הזה, אפילו לפי הפרשות, כל פרשה כפי 100, כבר ידוע שכל הפעלות של השואה שנעשה בסוף תפשין, מה לפני זה התחיל תפשצה, תפרש צדיק חטא עלה בסוף המאה השמינית, ואותו דבר גם פה, הקללות הקשות ביותר בספר כתבו שאז באמת התחילה מלחמת העולם השנייה, ושמע 98 קללות, 112 שקשורים את מה שקרה בשואה ומה שזה, ממש כתוב שם, והצלה כמובן, אם בחוקותיי תימסו, כן, תימסו בחוקים, בחוקי התורה, אז... את
התוצאות יהיו קשות ביותר. אם כן, מה אנחנו רואים פה בטבלה? זה הפגישה הכי טובה של שנאת החרדים. כמובן שזה יכול להרגיע משפט אחד, הרבה אותיות. אבל מה יש פה? דילוג די קטן של שנאת החרדים, והמעניין ביותר, שכפי שאמרנו, המקור לישראל זה המלך, זה עשיו אדום ששונה לישראל, וכמובן, מצב לישראל יש ממשל, ממשל בישראל שהוא כופר, לא מאמינים בתורה, כופים בתורה, אין מה לדבר, ולצערנו לא יומן, מופיע פה דילוג קטן, השר של המלך, שזה הסמאל, שרוצה למצוא, כפי שחזר אומרים, סמאל, כן, הוא רוצה לסמאל את נקל בעולם, לראות שאין השגחה, חס ושלום, ממש מופיע את הממשל עם ישראל, המלך והכופר, לא יומן. יחד עם זה, כפי שאמרנו, יש פה תקווה, כן, תקווה גדולה, שהמשיח, מסמש המשיח קרוב, הנה משיח פה, בן ישי מופיע פה, יובן שהתנאיות שיבה, הרמב"ם אומר שבן ישראל הם מגלים אליו בתשובה, אבל כאשר הוא מבטיח שישראל יעשו תשובה עם אליהו כמובן, ואז נזכה במהרה לגאולה שלמה, ועל כל בתנאי, שמור את כל דברי התורה הזאת, את החוקים האלה, כן? לא יאומן, טבלה מעניינת ומשמעותית ביותר, שמלמדת על המצב שלנו. שנאת חרדים הולכת וגוברת, פשוט רואים את זה באלה, רואים, היום שוטר מודה שהוא יקרא באכזריות חרדים, אז כאן יש שנאה, והשנאה זה תוצאה של השטן, שמרגיש שהמשיח עומד לו ועושה הכל להפריע, לכן יש לנו את השמאל, כן, אלה כמובן שמעורים את השנאה הזאת, שקשורים לסמאל, הסמך והסין מתחלפות ידוע, וכל זה יביא למצב שיהיה, כנראה, אני יודע, אם יעשה למצב כזה, היום עם איראן, מצב קשה ביותר, שיכירו שהדרך האחידה זה לקיים את התורה, לעשות תשובה, ואז יזכה לגאולה שלמה, שלום ושלווה בישראל ובעולם כולו.